בחירות 2013, מדגם חדשות ערוץ 2, הנה זה בא. 19 מנדטים, סנסציה של ממש ליש עתיד. המסע של יואל רזבוזוב, מספורטאי אולימפי לחבר כנסת, הסתיים אתמול בשעה 10 בערב בסוג של איפור. פתאום תשומת הלב שהוא לא קיבל בתור סגן אלוף אירופה בג'ודו, הגיע בריבית דריבית. כמות המצלמות הזאת זה כמעט כמו שהיה אצלי במסיבת עיתונאים של הפרישה. האמת, שמה, זה לא יודע, זה אחרת, לא יודע, קשה אפילו לדמיין. נראה לי מוזר, יואל, חבר כנסת. יום הבחירות של רזבוזוב בעירון נתניה היה קו הסיום של שנה מאומצת במיוחד. בגיל 32, וכשהוא מחזיק תיק הספורט בעירייה, העולה מרוסיה שנלחם על כל הישג בקריירה שלו, עבר למגרש של הגדולים. תקשיבו, עכשיו אנחנו נעביר את הדוכן הזה, נשים אותו פה ליד, כי אני רואה, אנחנו נכנסים, המרץ תופסים לנו את כל ה... צודק. את כל הקליינטים. מה שלך, יואל? יואל, כן. רזובוב? רזבוזוב, כן. רזבוזוב. רזבוזוב. מה מבעיה אותך? בסדר גמור, אין בעיה. אנחנו חדש? יואל רזבוזוב, קודם כל חבר מועצה מנתניה. אנחנו יחידים שזה מצב בספורט, אחי, ואני פה מפולג, ואני מספר 8 ברשימה, ואני צריך עזרה כמה שיותר נתניהתים יצביעו. הצבעת? אני הולך אחרי. יש עתיד פי-היי בשבילי, יואל רזבוזוב, בשביל הספורט. בסדר? חשוב לי. הייתי ספורטאי אולימפי, שבאמת לא היה לו מה לאכול, היו תקופות קשות. הייתי מאמן שלא היה לו שום לא מעמד, ואף אחד לא לקח אותו ברצינות. וגם ניהלתי את הספורט בנתניה, וראיתי שאני צריך כל הזמן ללכת לדפוק בדלתות, שאין משמעות, לא בדיוק מבינים שספורט זה כלי חינוכי הטוב ביותר. בשלוש וחצי יאיר לפיד הגיע לבקר, ונתן עוד רוח גבית למטה שגם כך גאה באופטימיות. קרב ג'ודו נגד איגוף, מי לוקח? אני לא יכול להיכנס לזה, כי אתה יודע, זה רגשי. אני לא מוכן לענות על שאלות רגשיות. אתה שמח שבצד שלך? מאז זה שמח. תשמע, התחיל לעבוד איתנו בקרטה, הוא כל כך חזק, אחרי שלושה חודשים כבר אי אפשר לעבוד איתו. יאיר, אבל תשמור לנו על יואל. הוא שומר עליי. אנחנו הרי בכל הארץ. אין מתי כמו נתן. אין אנשים כמוהם! אין עליכם. אין אנשים. עכשיו, לכו ותביאו לי עוד מנדט. אתה יודע מה, אנחנו המפלגה, אני יכול להגיד, היחידה פה עם רוח. רוח שיש לה, רוח צעירה, רוח חדשה, ואין את זה לאף אחד אחר, ובגלל זה אנחנו לוקחים היום. יואל רזבוזוב, השר הבא! שר התרבות, הוא הולך לעשות לנו פה מהפכה. מהפכה הולך לעשות לנו. ומה איפה הכוח? יואל, יהיה ספורטאי יותר טוב או פוליטיקאי יותר טוב? גם וגם. יפה. אשתי נהייתה פוליטיקאית, הייתי מסתובב יותר מדי. ככל שחולפות השעות ההתרגשות עולה. התחזיות מתחילות לדבר על 15 מנדטים ומעלה, אבל מבחינת רזבוזוב, המאבק הוא עד לשריקת הסיום. בכל זאת, ספורטאי. הנה אשתו של אלכס אברבוך, וגם היא תצביע לנו. מה נשמע? הכל בסדר? שלום, יש עתיד? זה כיף, ישר חיוך. יש עתיד, אנשים כן איתנו, חבל הזמן, כיף. יופי אחי, תודה. כיף. אנחנו אנשי ליכוד בנתניה, אבל מתים על הבן אדם הזה. הוא באמת בן אדם, הוא חבר אמיתי, הוא עושה הרבה למען העיר, הוא יעשה גם למען המדינה. רק כשתהיה שר, תשכח אותנו. אני חייב להגיד לך, כשנכנסת, פגשת אותי, ושיניתי דעתי. כן? יופי. אני מעריך שזה לקראת ה-20 מנדטים. אצלנו בקלפי אתם מספר אחד, זה בוודאות, ב-80%. בקרב ג'ודו, לקראת הסוף אין חף פעם כוח, ואתה עובד על אדרנלין ועל אמוציות ועל רצון לנצח. אתה יכול לגגל את זה לשון? חבר הכנסת יואל רזבוזוב? חבר הכנסת יואל רזבוזוב, נשמע טוב. בסופו של יום מתיש, רזבוזוב והמפלגה שלו הם המנצחים הגדולים עם 19 מנדטים, המפלגה השנייה בגודלה בכנסת. רזבוזוב הופך רשמית לספורטאי האולימפי הראשון שנכנס לכנסת, ועכשיו כשהוא שם, אפשר לקוות שרזבוזוב הפוליטיקאי ישאיר רושם טוב, לפחות כמו זה הספורטאי. יואל ואני ניקח איתנו את הספורט לכנסת, הוא לא יעזוב אותנו. אני כבר אמרתי במסיבת עיתונאים שהצגנו את מצע הספורט, שחדר הספורט, הכושר של הכנסת הולך להיות עסוק כמו שהוא לא היה. אפשר לקחת האדם מהספורט כמו שראינו, אי אפשר לקחת את הספורט מהאדם, זה יש. הפכת לפוליטיקאי. ברגע אחד עושים סוויץ' ואתה הופך לפוליטיקאי. תשמע, הפכתי לפוליטיקאי, כן? היום עומד בפניכם פוליטיקאי. אבל פוליטיקאי עם איזן הטוב, אחד שרוצה לשנות, אחד שהולך להילחם